את דרוזית? כן. מאיפה? מג'וליס. ג'וליס. איך את מגדירה לעצמך? איך אני מגדירה את עצמי? כן. כדרוזית ישראלית. אוקיי. שזה מוסלמי, ערבי? לא, לא. ציוני? לא, שום דבר, דרוזית ישראלית. דרוזית ישראלי. אוקיי. למה לא, מוסלמי זה ברור כי זה דת אחר, כן. זה לאנשים בחוץ נכון. שלא מבינים. ערבי, למה לא ערבי? כי אני לא מרגישה שאני שייכת לכיסא הזו. אפילו שאת מדברת ערבי. נכון. בסדר? וציוני למה לא? כן, אני גם לא יהודית. אני מרגישה חייבים להיות יהודי להיות ציוני? אני מרגישה כך. מה זה הזהות הדרוזי? דרוזי זה דת. אוקיי. דת, ויתרו את הנביא שלהם, ואנחנו אישה אחד, אלוהים אחד, אישה אחד, לא מתחתנים חוץ מהדרוזים, דרוזי מתחתן מי שדרוזי. מי שמתגרש אסור להחזיר את האישה פעם אחרת, אסור להתחתן אותה פעם שנית, ככה הדרוזים שומרים על הגנטי שלהם. אוקיי. אבל מה זה הזהות שלכם? אתם ישראלים? אתם ערבים? לא, מה? אנחנו ערבים, מדברים ערבית גם, ואנחנו מפוזרים במזרח התיכון. רוב הדרוזים הם בסוריה, אחר כך לבנון, אחר כך ישראל, ויש קצת לא הרבה בירדן. אוקיי. כל הדרוזים במזרח התיכון זה כמעט איזה מיליון. אז אתם לא מוסלמים. אנחנו יצאנו מהשיעים. אוקיי. השורש שלנו אסלאם. אוקיי. השורש שלנו אבל אסלאם. אתם מוסלמים? לא. אוקיי. דרוזי זה דת. בסדר. זה דת מיוחד. ואתם פלסטינאים? לא. ואתם ערבים אמרתם? אני דרוזי סורי. אוקיי. אם אתה סורי, זו השאלה הבאה. אני סורי. כן. סבתא שלי דרוזיה ליבנונית. דודה שלי דרוזיה ישראלית. ויש לי משפחות בטורינטו ובאוקלהומה סיטי. יפה. אני למדתי בקונטרה ישנה, לפני 67. אחרי 67 אני מהמורים הכי צעירים בארץ. אני הייתי מורה בגיל 17. חינכתי את הגיל הטיפש 10, מתמטיקה וערבית ספרותית. עבדתי בחינוך 31 שנה, והיום עובדים אצל האישה. זהו. איך את מגדירה לעצמך בתור דרוזית? קודם כל אני מגדירה את עצמי כדרוזית גאה, שאני מרגישה שאני שייכת למדינת ישראל, נולדתי במדינת ישראל, ואני מרגישה שאני חיה במדינה שמכילה אותי ומחבקת אותי, ואני לא מרגישה שאני לא שייכת, ממש, כאילו... מרגישה שאת סוג ב'? אני שומע את זה מהערבים. לא, אנחנו כן אומרים את זה כי מבחינה חוקית עכשיו בחוק הלאום הזכירו לנו שאנחנו סוג ב', אבל כשאבא שלי שירת בצבא והבן שלי שירת בצבא והאחים שלי שירתו בצבא והם קיבלו את כל הזכויות שלהם, אני לא מרגישה שאני סוג ב'. זה אחד. אני רוצה להיות שווה, זה כל מה שאני רוצה. אין לי בעיה עם חוק הלאום, אף אחד לא מתווכח לא עם סמל המדינה ולא עם השם של המדינה ולא עם השפה של המדינה, אפילו אנחנו משתמשים בעברית יותר מהערבית, אבל אני לא רוצה שיזכירו לי במסמך רשמי שזה לא המדינה שלך. אני לא ארשה, זה חד משמעית, כי גדלנו על מגילת העצמאות, וזה סותר את מגילת העצמאות. את מגדירה לעצמך ערבייה? לא, אני דוברת ערבית, אני דרוזית, אני לא ערבייה. אוקיי. פלסטינאית אני מניח שלא. ממש לא. אוקיי, מוסלמית ברור שלא. ממש לא. וציונית? ציונית לא מגדירה את עצמי ציונית, אבל אני מאוהבת במדינה שלי, ואני מכבדת את החוקים של המדינה. ציונית, מה זה ציונית? אני לא יודעת מה זה ציונית. אני שמה את דגל המדינה מעל הבית שלי, אני לא יודעת אם לזה קוראים ציונית. זהו. שזו מדינה יהודית ודמוקרטית. כן. אני מרגישה שאני חיה במדינה דמוקרטית. ויהודית זה בסדר? זה בטח שזה בסדר, למה? מאז שנולדתי, אני בת 39 ואני גרה עם היהודים. אין לי בעיה עם זה ממש. להפך, זה מחזק אותי יותר. איך הזהות שלך בתור דרוזי? האם את ישראלית, מוסלמית, ציונית, ערבית? מה את? אני דרוזית. אוקיי. שזה אומר מה?
שאני מתחברת רק לחברה שלי. אוקיי. את לא מוסלמית, את לא פלסטינאית, את לא ציונית. לא. לא. יהודית ברור שלא. לאלה שרואים. ערבייה. אבל כן. אני דרוזית וערבייה. דרוזית חיה במדינת יהודית. אוקיי. ומה עם סוריה? לא הבנתי השאלה. את סורית גם? כי פה אנחנו בגולן. אני בלי זהות. Explain, what is it to be a Druze? What is Druze? It's a really secretive religion, I'd say. It's basically the secret part of it that you can't become a Druze. You can't become a Druze, or you can't become a Druze. You have to be born to Druze parents. Your mother and father have to be Druze, and you also need to marry only a Druze woman. So like, it's connected to You can't marry Druze. You can't marry Druze. Like, me can't. And it's probably like we're the most minority in this country, Okay. you could say. And we serve in the army. So it's But like a fun fact. identity-wise, this was the question. Are you Israeli? Okay, this is like probably a sensitive subject because I heard a lot of differences. For me, I'm an Israeli Druze Okay. because I have Israeli passport. I Okay. don't have a Fair anything enough. else. It's okay. But do you identify as an Israeli? Yeah. Okay. I lived here. Do you identify as an Arab? I can't say not because I speak Arabic. My main language is Arabic, so it's not like I can not choose to be because it's a nationality. So Do you identify as an Arab? As a Palestinian? it's a really hard question. I prefer not answering it because Oh. technically everyone can identify whatever they like, but the realistic part is like I have an Israeli passport, so I can't say no. So No, but in ethnicity, like in your ethnic or in your culture. I mean, in a way. no Israeli. רגע, אני אגיע לזה. אוקיי. הוא מדבר עברית. כן. כן. זה השאלה הבאה, אם הוא מוסלמי. I'm Israeli. Like, Okay. yeah. And Muslim, I know the answer is no. I'm not a Muslim. Yeah, not a Muslim because it's a different Druze. religion. It's Yeah. so I'm just trying to explain that. Completely different religion. Okay. How do you define yourself How do I define myself? as a Druze? That's a tough one. How do I define myself? Just a normal human, I guess. Okay, It's not because the special. options that were given to me was, are you Muslim, Israeli, Zionist, Arab? What a Druze. Normal Druze. So it's not Normal that special. Druze. But Druze are okay. Would you say you're Muslim? No, I it's assume not, no. It's Okay, not Muslim. It's not Muslim. It's Okay. not Christian. It's not Jewish. we have our own Not the religion. same It's just religion. Okay. Israeli? Israeli. Yes. Yes. Also. Yeah. Okay. Zionist? No. What was the question? Zioni. Zioni. No. No. Okay. Arab. We're not technically Arab, but I guess we were born between Arabs, and so yeah, we're Arab. Why are you not technically Arab? Technically, Druze aren't Arab. Like if you put Druze wherever, like in Canada or whatever, they'll grow up learning that language. We just so happen to be between Arabs, so we. But you don't define yourself as an Arab. Technically, we're not. But, Okay. You speak Arabic, yes, yeah, obviously, but okay. In terms of identity, that's Yes. all I'm asking. Do you have I another? would say Arab. What? I would say Arab. Arab. Okay. Okay. And why do you say Arab and he doesn't? Just curious. Because our language is in Arabic, so we're Arab. Also, our religion is based on Arabic. The language is on based from Arabic. Yeah. Okay. Sorry, I forgot to ask Palestinian. Are you Palestinian? No, we are from Israel, and also most of the Jews prefer to say that they are from Israel because they are have commitment to their country, so they are loyal to their country. Okay. But in culture, In culture, also we would say we are from Israel, not from Palestine. a different opinion? no, same opinion. We were here long before Israel and Palestine, but where we happened to grow was Israel. So yeah, we're Israel. But you don't see yourself connected to Palestinian culture more than Israeli culture, let's say? We have no problem with Palestinians or Israel, but yeah, we're part of Israel. So yeah. I have other people, yes? Where would you feel more comfortable?
to be hosted by a Jewish guy in some whatever place, maybe a settlement, or by a Palestinian in Ramallah or Jenin or something? You can't base it on either Palestinian or Jewish, because I have both Jewish friends and both Palestinian, and they're both great to me. It really depends on the person. Like, a person can be Jewish or Palestinian and be racist. A person can be Jewish and Palestinian and be one of the kindest people on earth. You can't really base that on their race or anything. So yeah, it's basically about the person, but there's a lot of great people here, Palestinian and Jewish. And you go to the West Bank, or you never been, like Ramallah and Oh, stuff? I've been all over the place. It's great everywhere. Wherever we go, people are great hosts. People, they talk to you. They're great to you. When Palestinians find out you're Druze, Palestinians in Ramallah, Bethlehem, do they? A lot of Palestinian customers come here and they treat us great. They talk with us. They're very nice. Yeah. No, but they don't treat you bad. They like see you as traitors or No, something. also the Jews go They don't. there and they give them great The Jews go where? Sorry. to Palestinian. They also go there. Palestinian Areas. משום שהדת הדרוזית באה דת אחרונה, אז הדת הדרוזית היא לקחה מכל הדתות. يعني בואו אנשים אז, או המייסד של הדת, הוא הסתכל על הדת הנוצרית, בדק את כל החוקים שלהם, חלק ראה שהוא טוב, לקח, חלק ראה שהוא פחות טוב, עזב. אז הוא הלך גם לדת היהודית. ראה חלק טוב, לקח, חלק פחות טוב, הוא לא לקח, גם לדת המוסלמית. הדת הדרוזית לקחה מכל הדתות. כן. מכל הדתות. בחרו את הדברים שהם, בוא נגיד, מתונים, ושצריכים להיות בין בן אדם לבן אדם, ופה היסוד. אז כנראה גם המוסלמים, גם הנוצרים, גם היהודים ראו בזה אולי משהו לא מצא חן בהם, כי זה דברים שהם שלנו, ואלה באו עכשיו חדשים והם גנבו לנו או לקחו לנו ועשו להם דת חדשה. אבל פה אולי יש פה קצת כעס. אז אצל המוסלמים יש הכי הרבה כעס, לא אצל כל המוסלמים. יש קבוצה במוסלמים שהם קוראים להם הקבוצה הווהאבית, שהם הכי הרבה כועסים והוציאו פתוות שדרוזים הם כופרים. אתה יודע, בחוקים של האסלאם, שאם אתה נגיד יהודי, אתה יהודי או נוצרי? יהודי. אם אתה יהודי, אתה יכול לבוא, אם תופסים אותך נגיד, שלושה דברים, או שאתה מתאסלם, זה היוגז, או אתה מתאסלם, או הורגים אותך, או אתה משלם ג'זיה, כי אתה יהודי. עכשיו, גם לנוצרים. גם ככה, יש תנאים, אתה יכול להישאר בחיים בתנאי שאתה תעמוד בתנאים האלה. בקשר לדרוזים לא. הדרוזים אסור לקבל אותם לאסלאם, הם כופרים, אין להם דרך חזרה, אסור לקבל אותם לאסלאם, אסור לקבל מהם ג'זיה, צריך את הגברים להרוג, את הכסף לקחת ואת הנשים, יש מילה קוראים לה איסבו ניסאהו. מה זה בעברית? זה לקחת אותם שפחות מין. כן, כן, כן. כן. אז מפה הכעס אצל האסלאם על הדרוזים יותר מהנוצרים אז אתה לא פלסטינאי. תראה, אני דרוזי, ישראלי, פלסטינאי, תקרא לי מה שאתה רוצה. אבל מה אתה קורא לעצמך? אני קורא לעצמי דרוזי, נאמן לאדמה שלי, נאמן למדינה וחוקיה ולדת. ולכבוד, כמו שאמרנו. וכשקוראים לך פלסטיני, או אם קוראים לך פלסטיני, זה מפריע לך? אכפת לך? תראה, אם קוראים לי פלסטיני
מתוך כוונה שאני שייך לרשות הפלסטינית או לחמאס, או עם הפלסטין. לעם הפלסטיני כבני אדם שגרים, אני השכן שלי פה מוסלמי, והשכן הוא למעלה נוצרי, ואני פה דרוזי, ויותר למעלה יהודי, יש פה 4 עדות, 4 דתות. אם קוראים לי פלסטיני ומסתכלים עליי בעין שאני תושב פקיעין וחיים פה הדרוזי ליד המוסלמי, ליד הנוצרי, ליד היהודי, אם זה הכוונה, אז כן, אני פלסטיני. אם מתייחסים לזה שאני ישראלי מהסיבה הזאת, אז כן, אני גם מסכים. תוסיף על זה מה שאמרתי קודם, ואני לא מדבר בשני שפות, ולא אתחנף לאף אחד. אני דרוזי היום, ישראלי, משום מי ששולט במדינת ישראל או בפלסטין, לפני 48, תראה, היה פה מדינת פלסטין, היה להם שטרות של כסף, היה להם בולים, התכתבויות בעברית, עם משרד הפנים, בערבית בערבית פלסטינית, הדאולה הפלסטיניה, גם בעברית, גם בערבית. אז גם אז היהודים... כן, גם בכסף היה כתוב פלסטין בארץ ישראל. פלסטין, כי כתבו וחתמו על אותו מסמך בעברית, בערבית, פלסטין. עכשיו, היום זו עובדה קיימת, מי ששולט פה זה היהודים, אז זה מדינת ישראל. מדינת ישראל. אני נאמן למדינת ישראל, אני גם שירתתי בצבא, אצלנו זה שירות חובה. אני נאמן למדינת ישראל. בסוריה הדרוזי נאמן לממשל הסורי. היום זה משפחת אסד, בסר אסד. בלבנון זה משפחת חרירי. זה פוליטיקה. זה פוליטיקה. אבל אנחנו מבחינה דתית ואמונה, אין לנו בעיה עם הדבר הזה, כי הדת הדרוזית, לפי הדת הדרוזית, אסור שיקום מדינה דרוזית, נקודה. אז אני כדרוזי, אין לי שאיפות לעשות מדינה עצמאית. היו ניסיונות כאלה בעבר להקים מדינה דרוזית, לעשות מין חבל כזה, מראש הנקרא עד החרמון, ולרכז שם את כל הדרוזים מישראל, מסוריה, מלבנון, והיא תהווה חיץ בין מדינת ישראל, מדינת היהודים, לארצות ערב, לבנון, סוריה ואולי גם ירדן בסוף, זה קצת רחוק. הפוליטיקאים הדרוזים במדינת ישראל הסכימו, וגם הפוליטיקאים בלבנון ובסוריה הסכימו, אבל ההנהגה הדתית אסרה עליהם, עצרה את זה. אנחנו נאמנים לשלטון שאנחנו חיים תחתיו, בשביל לשמור על החיים שלנו, על הילדים שלנו, על האנשים שלנו כבני אדם, כבני אדם. Special thanks to my Patreon sponsors for sponsoring this video. With your donation, I was able to rent a car and come out to smaller communities and ask questions that I normally wouldn't be able to get to. So if you'd like to hear from smaller communities like Arab Israelis, Jewish settlers, Palestinian farmers, please donate through Patreon and check the tiers to see which donation you'd like to give.